הישראלי המצוי. הוא מסתובב בעיקר באזורים הרריים ומרובי מדרגות, ממש כמו ההר הזה, הר לבנים, שעליו שוכן מחווה אלון. התגזניק הוא יצור מופלא ומסתורי, ובין מאפייניו הבולטים לעין הן התגיות הצבעוניות שהוא עונד על כתפיו. תופעה זו אינה מפוענחת עדיין, אך חוקרים סבורים כי מדובר במנהג קדום לשם הבדלה בין השבטים כשהאדום מסמל מלוכה ועליונות. ישנם 5 זנים של התגזניק הישראלי המצוי הידועים למדע כיום. הראשון זהו התגזניק הפראי. תגזניק זה מאופיין במזג לוחמני והוא נוטה לקבור שעות ביציאה. לא רוצה לצאת. לא רוצה, תגידי לי למה אני אצא ואז אני אצא. לא אצא. בואי, אסביר אותך ממנה, בואי. הזן השני הוא אינו התגזניק החרשן. תגזניק זה מרבה להלעל בספרים, לענות על השאלות בכיתה ולעבור מבחנים בהצלחה ברובם. אך תגזניק זה גם... לדעתי, אחרי הגברים במצרים העתיקה, דווקא היו מעמד הביניים. אינני סבור בכך. התגזניק השלישי זהו התגזניק שמפחד שיגמר לו האוכל. כנראה שזן זה נוצר עקב תגובה פוסט-טראומטית מתקופת הבצורת הקשה שהייתה בשנת 2010. משקת, משקת 12.5, שמעת נכון. הסוג הרביעי... הם באמת הלכו לאכול? הסוג הרביעי הם התגזניקים שמוותרים בקלות. תלמידים? 1 ועוד 1 זה? 4. 7. לא. 4. די, נמאס לי. והסוג האחרון של התגזניק הישראלי המצוי הוא גם הנדיר ביותר. כיום למדע ידוע על יצור בודד מזן זה, שהוא זן המעופפים האבודים. ועד כאן לתוכניתנו להיום. בשבוע הבא נחקור את חדר האוכל במחווה אלון ונתעסק בעיקר בשאלות הבאות. לאן נעלמו התקציבים וסימולי המזון המגיעים לכל סגה, וגם בשאלה ממה האוכל באמת עשוי שם, ובנוסף לכך נחשוף את הטבח ואת תוכניותיו הזדוניות. שמן! עד כאן, שיהיה ערב טוב לכולם ותודה שהייתם איתנו.